אז באמת עבדתי, ועדיין עובד קשה כל השנים, אבל תמיד עם איזושהי מטרה של כמה אפשר לעבוד קשה ועוד כמה שנים וכמה בווליום, ולסמוך על הפנסיות ועל כל העולם הזה באמת זה משהו שאני פחות מאמין ומרגיש שאני יכול לעשות את זה בלב שלם. והתחלתי לחפש מה לעשות עם הכסף, ובדקתי בנקים ועבדתי בבנקים וראיתי שהריביות הן באמת מצחיקות, וזה לא משהו שיוציא אותי מאיזשהו מעגל שאני נמצא בו. והתחלתי לחפש באמת הזדמנויות לשים את הכסף ושיניב לי הכנסות פסיביות. ממש שמתי לעצמי גם מטרות, כל X שנים לחסוך X כסף ולקח את הכסף הזה ולהשקיע אותו במשהו. אפילו בניתי לי איזה תזרים שבתקווה בגיל 47 יש לי הכנסה פסיבית שגם אם אני לא יותר מדי עובד, אני במצב שהוא טוב ואני יכול להתקיים וגם בלי לעבוד קשה מדי, לצאת ככה ממעגל העכבר והעבודה. ואז באמת נתקלתי בקורנר, וראיתי פה הזדמנות נורא מעניינת. פגשתי תמיר שהיה נראה לי מאוד אמין, והתחברתי אליו ברמה האישית. שמעתי הרבה על הפרויקט ועל הביטחונות שלו ועל השלב שלו, וראיתי שבאמת יש פה הזדמנות מאוד מאוד, מצד אחד בטוחה, מצד שני גם מאוד אטרקטיבית מבחינה כלכלית. ואני כבר קרוב לשנתיים מקבל כל 3 חודשים את ההכנסה ונהנה אני רגוע, אני כמשקיע האמת לא רוצה להתעסק, לא רוצה לדאוג מה קורה בשוק הנדל"ן, מה קורה בעולם ההשקעות, מה קורה גיאוגרפית ועולמית. פשוט רוצה לקבל את הכסף שלי וליהנות עם המשפחה שלי ולנצל אותו בצורה הטובה ביותר. וזה מה שאני מקבל מקורנר, ובגלל זה אני נהנה וממשיך. אני חושב שבאינטרנט בכנות, האמת שחיפשתי כתבות וחיפשתי הזדמנויות והיו כמה מקומות והתחלתי לדבר עם חברות שונות. הגעתי להרצליה, פגשתי את תמיר ופשוט ישר התחבר לי והרגיש לי אמין וטוב וכל המסמכים הסתדרו. עבדנו קשה בשביל הכסף, עבדתי קשה בשביל הכסף, תמיד יש חששות. דבר ראשון שעשיתי זה לקרוא באינטרנט, לחפש מאמרים, להתייעץ עם חבר מהתחום. ביקשתי ממליצים לשמוע קצת ממישהו אובייקטיבי שכבר משקיע ומכיר את החברה. וקיבלתי 2 מספרי טלפון עם אנשים מאוד נחמדים שכבר עובדים תקופה ארוכה עם קורנר. וכל מה שאמרו לי התחבר למה שקורנר אמרה לי ומה שאנשים אמרו לי, התחבר בצורה אמינה וטובה. לא ראיתי סיבה לחשוד או לחשוש. אני בן אדם שמאוד מצד אחד מאמין באנשים, ובדרך כלל תחושות הבטן שלי עובדות טוב, וגם במקרה הזה השתמשתי בהם. אז לשמחתי לא הייתי צריך להיות אקטיבי או לשאול או מה קורה. כל 3 חודשים מקבל אימייל, SMS, ויומיים אחרי זה החשבון בנק שלי כבר, אני רואה את העברה. אז בעצם 0 התעסקות, אני מחשב את כל ההוצאות שלי, אני רוצה לצאת לחופשה, אני יודע שיכנס לי סכום עוד 3 חודשים, אני יודע להתנהל סביב זה, אז מבחינתי לא היה שום דאגה או שום צורך לעשות שום דבר. באמת, אחד הדברים שלי נורא חשובים זה שיהיה לי מישהו זמין, שאני מכיר, פגשתי אותו פנים מול פנים, אנחנו מדברים בוואטסאפ. לאחרונה שלח לי איזה זום לאיזה שיחה של משקיעים שמתעניינים, שיחה על התחום הזה והפרטים. אז אני כן, נורא חשוב לי עדיין קשר, כי בסוף אתה שם כסף והוא עובד בשבילך, אבל אין מה לעשות, זה עבודה קשה של הרבה מאוד שנים. אז יש את הקשר הזה במינון, אני גם לא מחפש מישהו שכל חודש מה קורה עם שכירות, מה קורה עם השוק וכן הלאה, בעיקר רק עדיין לראות שדברים מתקדמים כמו שצריך. אז הקשר הוא טוב, הוא קבוע ותמיד יש מענה, וכיף, כיף לעבוד ככה. אז כן, אני חושב שביטחון זה אחד הדברים הכי קריטיים בהשקעה. בסוף שומעים המון סיפורים והמון אירועים כאלה ואחרים. הביטחון שלי באמת הגיע גם מהאנשים וגם מהמסמכים וגם מהנכסים שראיתי ושמעתי. ואם לא היה לי את הביטחון הזה, אז גם לא הייתי פה. אז אני כן שמתי סכום, ואני מקווה שזה ימשיך לגדול, וימשיך להשקיע, וימשיך לעבוד איתו, אבל אני מרגיש מאוד בטוח איפה שאנחנו נמצאים.
בתחום ההייטק יש את הנושא התזרימי, שאני כל חודש יכול לחסוך, אז באמת לקחתי כספים ושמתי אותם בהשקעות בטוחות שמניבות לי אחוזים טובים ושיש לי הכנסה פסיבית גבוהה. מצד שני, אני גם כל פעם עובד בחברה תקופה מסוימת שאני קונה גם אופציות ומחכה שהחברה תנפיק ויהיה לי גם משם הכנסות. בעצם מנסה ליצור גם איזשהו פורטפוליו שהסיכון שלו אולי הוא קצת יותר גבוה, אבל גם הסיכוי הרבה יותר גבוה לרווחים, כמו אופציות ומניות בחברות שהולכות להיות יוניקורן, ומצד שני הכנסה פסיבית שהיא קבועה ויציבה, שכל חודש בעצם גדלה. זאת אומרת שאם אני כל רבעון מקבל 8,000 שקלים מתוך השקעות, אני יכול לשים את זה בצד, אחרי שנה יש לי 100,000 שקלים, אחרי שנתיים יש לי כבר 200, אני יכול לשים גם אותם, במקום ה-8,000 שהיה לי יש לי 12,000 שקלים. בעצם ככה כל 3 שנים להגדיל את ההשקעות, להגדיל את ההכנסות, ובסוף יש לי הכנסה קבועה שהולכת וגדלה, ומצד שני יש לי עוד פורטפוליו שאני מקווה ומייחל שגם יהיה את האקזיט או את המכה קצת יותר רצינית, שזה סיכון יותר גבוה, אבל גם הזדמנות לתמורה הרבה יותר גבוהה.